שבת שלום לך, דוקטור מיקי הרן. שבת שלום. את היית בעבר מנכ"לית המשרד להגנת הסביבה, והיום את מרצה, את עומדת בראש ההתמחות בתחום איכות הסביבה בקריה האקדמית אונו. אנחנו מתקרבים לכינוס של 2050, סביבה 2050, אז למה זה סביבה 2050? יש גם דברים היום. או שאת אומרת, נכון, אתם נכון רוצים להסתכל קדימה. נכון, אבל אנחנו מכוונים בכנס הזה שהוא חוזר מדי שנה לקראת תכנון שהוא קשור באלף משרדי ממשלה רבים, ובית הקשר בין איכות סביבה לכלכלה הוא מאוד קריטי וחשוב, ולכן מעבר לבעיות הספציפיות של היום אנחנו מנסים לומר משהו גם בכיוונים עתידיים. אבל אתה צודק, הבעיות הסביבתיות עכשיו הן כמובן יותר בוערות, רק כשמדברים על נושאים כמו נושאי התחממות כדור הארץ, הקשר בין כלכלה לסביבה, אז ההסתכלות היא הסתכלות עשרות שנים קדימה, ההישגים לוקח להם זמן עד שהם באים לידי ביטוי, ומכאן נובע השם שלנו סביבה 2050. אנחנו מדברים על חזון קדימה ופחות ניתוח של הדברים שקורים היום. עכשיו, כמובן השאלה שלי מכוונת בדיוק למה שאתם רוצים, מפני שמישהו צריך להתחיל לעשות את החשיבה גם קדימה, לטווחים ארוכים, ובאמת צריך לשקף גם למקבלי ההחלטות, וזה דבר שהוא חשוב מאוד, שידעו לקראת מה הולכים, כי כל החלטה שאתה מקבל היום, יש לה גם השלכות עתידיות. נכון מאוד. אז בואי תתני דוגמאות למה שאתם תדונו בהם, דברים שנראה לך שכדאי לעסוק בהם כבר היום, כדי שלא נגיע כמאמרו של פיטר סנג'י להיות צפרדע מבושלת. אכן, כן. אנחנו בעצם חילקנו את הבוקר לחזון איכות הסביבה בשלושה תחומים. אחד זה חברה, אבל השנה אנחנו עוסקים בעיקר בנושא קרקעות מזוהמות. השני תעשייה, והשלישי הוא כלכלה. אז אם אנחנו נתחיל דווקא מהסוף בכלכלה, אנחנו רוצים לדבר על ההשלכות של כלכלת האקלים שהעולם המפותח, מדינות המפותחות מאמצות. ובקיצור הכוונה היא שהן עוברות יותר ויותר לייצור אנרגיה פחות מזהמת מבחינת התחממות כדור הארץ, זאת אומרת אנרגיה שבאה ממקורות מתחלפים, לא מן הדלק, לא מן הפחם ולא גם לא מן הגז, אלא מאנרגיות מתחדשות. ואיך ישראל משתלבת בזה, איך זה ישפיע עלינו, מה קורה היום כשמחיר הדלק דווקא ירד מאוד, והוא נעשה הדלק החשוב מבחינתם של התעשיינים לפחות, כי הוא זול יותר. מה עושים עם זה? במדינות אחרות, יש למשל, אני אתן דוגמה אחת, פתרון די פשוט של מס פחמן, כלומר, יש מס על שימוש בדלק שהוא דלק מזהם, ולעומת זאת יש הטבות ותמריצים על האנרגיה שמגיעה ממקורות מתחדשים. אצלנו זה קיים במידה כזו או אחרת עם הבלו שמושת על דלקים מזהמים. נכון, אבל זה באמת תחילתו של תהליך, אבל היום העולם המפותח נמצא הרבה קדימה. כאן מדובר היה על דלק שהוא ממש מזהם ברמה התחמוצות גופרית שנפלטות ממנו הן גורמות לנזק בריאותי מיידי. כאן אנחנו מדברים על משהו טיפה רחוק טווח יותר, אנחנו מדברים על תחמוצות פחמן שנפלטות והן גורמות להתחממות כדור הארץ, לא לנזק בריאותי מיידי. אינסנטיב הוא לא מובן מאליו והוא קשה יותר וניתן להשיג אותו רק באמת בהסכמה בין מדינות, אבל ברור. אני אגיד לך מה מטריד אותי עם הפחמן, זה שעושים סחר בפלטות, ובמקום ללכת על הגישה שאני מוריד פלטות, לא סוחר בהם, אני לא רוצה לזהם במקום אחד יותר על חשבון מקום אחר שבו אני לא אזהם. אז אני העברתי את הבעיה ממקום אחד למקום אחר. נכון, אבל אתה צריך להבין שהדוגמה הזו היא נלקחה ממקום שבו הייתה הצלחה מאוד גדולה.
האמריקאים הפעילו משהו כזה בתחמוצות גופרית, ובאמת מי שזיהם יותר יכול היה לקנות זכויות או ממישהו שזיהם פחות. מה שזה הצליח עם הזמן לעשות זה קודם כל זה שמר על זה שלא תהיה עלייה, בכל זאת זה שמר על איזושהי רמה קבועה שאפשר היה איכשהו לחיות איתה, ועם הזמן הסתבר שאכן זה תהליך שמביא לירידה טוטלית, וכמובן שזה לא הכלי היחידי. אם אתה משתמש רק בכלי הזה ואין תמריצים אז יהיה קשה יותר, אבל בתור התחלה זה פתרון לא רע. אבל לא חייבים, ישנם כמובן שיטות אחרות שאפשר ישר רק בתמריצים. זה מה שעשינו במדינת ישראל בסך הכל, נתנו תמריץ לאנרגיה מהשמש, וזה עבד כל כך יפה שהמכסות התמלאו יותר מהר ממה שמישהו האמין, אבל זה גם מוגבל כי זה עולה בכסף. אז זה אמצעי מצוין, אבל הוא מוגבל בהיבט הכלכלי של כמה אתה יכול לתמרץ את הסוג הזה של האנרגיה באופן ישיר. דוקטור מיקי הרן, את מדברת על כך שבישראל בכל אופן יש העדפה לאנרגיית שמש, לאנרגיות חלופיות, אבל עדיין אנחנו במספרים מאוד נמוכים לעומת הפוטנציאל, ואנחנו עסוקים עכשיו בקידוש הגז, כי מצאנו גז ואנחנו רואים איזה יופי, ושמים את כל יהבנו שמה ומתווכחים על המחירים, במקום לחשוב כבר על המחירים של האנרגיה המתחלפת, כמו שאת קוראת, מתחדשת, וגם כל נושא בכלל ביודיזל וכל הדברים האחרים. נכון, כמות האנרגיה ממקורות מתחדשים היא מאוד מאוד קטנה, באזור האחוזים הבודדים, 2% משהו בסגנון הזה, וזה מעט מדי, אבל לגז יש בכל זאת יתרונות על הדלקים האחרים, כי הוא בכל זאת יותר נקי בהיבט הזה שהוא יעיל יותר מבחינה אנרגטית, נשרף טוב יותר ופולט פחות פחמן ופחות מזהמים אחרים לאוויר, ולכן הוא עדיף על פחם בוודאי וגם על מזוט. אז זה לא פתרון מוחלט, אבל זה בהחלט צעד נכון, צעד בכיוון הנכון מבחינת נושא איכות סביבה. אבל אם אנחנו מדברים ל-2050, אנחנו רוצים להיפרד לשלום מתישהו. אם אנחנו מדברים ל-2050, זה לא הפתרון. זה לא הפתרון. במדינת ישראל מחיר החשמל הוא בסך הכל מן הנמוכים ביותר בעולם המערבי. בוודאי מן הנמוכים ביותר בין מדינות אירופה. ככה שזה, חברת חשמל מתגאה בזה לפעמים בפרסומים שלה. כמה החשמל בסך הכל הוא לא יקר במדינת ישראל. עכשיו כשהחשמל הוא לא יקר, אז בוודאי שהוא גם גורם לכך שאנשים משתמשים בו די בצורה שהיא מבזבזת את המשאב הזה, בוודאי מי שמצבו הכלכלי טוב יותר. ולכן יש פה איזשהו אבסורד. זה ברור שאתה לא יכול להכניס אנרגיה ממקורות מתחדשים שעולה יותר כאשר מחיר החשמל הוא זול, וגם כשמשווים באיזשהו סקר שעשה ה-OECD במשקי בית, הוא הראה שגם השימוש בחשמל במדינת ישראל הוא מן היחסית גבוהים בין מהמדינות שהסקר נעשה אצלן. כך שמצד אחד אתה לא יכול להעלות את המחיר החשמל באופן נגיד לכולם, כי בוודאי שמשקי הבית החלשים לא יוכלו לעמוד בזה. מצד שני יש פה בזבוז, צריך למצוא את הדרך כן להעלות את המחיר, כך שמי שלא יכול לעמוד בזה יקבל פיצוי בדרך אחרת, וזה ניתן לעשות. כך שכשמדברים על מס פחמן, ניתן לעשות את זה, ולעשות את זה כך שהשכבות החלשות לא ייפגעו, אבל בכל זאת יהיה יקר יותר להשתמש בחשמל ממקור מזהם בהיבט של התחממות. יש פה דיסוננס, יש פה משהו שלא מסתדר, יש פה ניגודים בין הרצון שלנו להילחם ביוקר המחיה, אבל בסופו של דבר אנחנו משלמים מחירים על זיהום האוויר ועל מפגעים אחרים שאנחנו לא מתכללים אותם, המחירים לא מתוכללים. תראה, אני אתן לך דוגמה מהמים. אתה יודע שהיום ישראל נחשבת כאחת המדינות שיש מה ללמוד ממנה. ויצא ספר שלם על מדיניות המים במדינת ישראל שקורא לעולם ללמוד מה נעשה פה. איך מדינת ישראל, בגלל הקושי, למרות שמ-48 עלינו בכמות האוכלוסייה וב-GDP וברמת החיים, ולעומת זאת כמות המים ירדה כמעט בחצי כשעומדת לרשותנו, אנחנו עדיין יש היום יותר מים מאשר מה שהיה פה
עם קום המדינה. והנס הזה התרחש בין השאר בכמה כלים רבים, והשילוב בין כל הכלים האלה הביא לזה שהגענו לזה. אז נכון, זה גם טכנולוגיות ההתפלה, אבל זה בפני עצמו כלל וכלל לא מספיק. יש פה חינוך לחיסכון במים לא רגיל, והעלו את המחיר, ועשו קמפיין, ומסתבר שהעלאה במחיר, והקמפיין, והטכנולוגיות החדשות, והשמירה על זה שמים לא ילכו לאיבוד, ומחזור המים מכל אזור גוש דן שמשקים איתם בנגב, כל הדברים האלה ביחד מביאים אותנו להיות מובילים בעולם בתחום המים. בתחום האנרגיה כלל וכלל לא כך. המחיר נמוך, איך אתה אומר, יש דיסוננס, גם במים מצאו דרך לפצות משפחות חלשות, וזו לא בעיה, אתה לוקח מחיר נמוך על הכמות הראשונה שאנשים ממוצעת, נגיד לבית, שאתה יכול לעשות את זה החידוש עכשיו. את המס משית רק על הכמויות הגדולות יותר, וככה אתה יכול להגיע, מי שיכול, בסדר, ישלם, בסך הכל רוב האנשים בסופו של דבר משתמשים פחות, באקסטרה, לא בבסיס, אבל באקסטרה, בכמות הגדולה יותר. זו דרך, בהחלט ניתן לעשות את זה. וזו עובדה, וזה עבד במדינת ישראל בתחום המים, כך שאנשים מגיעים מכל קצווי תבל לראות את הנס שהתרחש פה בתחום המים. עכשיו הולכים להוריד שוב את מחיר המים. אומנם את ההישג כבר השגנו, אבל נראה איזה אפקט יהיה לזה. שוב, אני לא בטוחה שזה נכון ללכת בדרך של להוריד את המים, את המחיר באופן אותו דבר לכולם. זה בדיוק העניין, שאין חשיבה מתכללת, כי אם לוקחים בחשבון את כל הדברים, ולוקחים גם את העניין של השלכות, וגם עניין של בזבוז אנרגיה, ובזבוז משאבים, וגם לוקחים את המחלות כתוצאה מפגעי האנרגיה, כל השימוש בדלקים מזהמים, אם לוקחים את הכל ומתמחרים אותו כמו שצריך, נכון. אז יכול להיות שנגיע למקום אחר. נכון, זה נקרא עלויות חיצוניות. אם אתה מביא לשקלול את העלויות החיצוניות, לא ישירות, אלא כל הדברים שמסביב, עלות המחלות, כפי שאמרת, כן, עלות הזיהומים האחרים, עלות התוצאה של תוצאות שקורות להתחממות כדור הארץ, למרות שאנחנו מדינה קטנה כמובן, בפני עצמנו לא יכולים להשפיע, אתה מקבל מחיר אחר לגמרי, וזו בדיוק הדרישה. הדרישה היא להכניס את העלויות החיצוניות לתוך המחיר האמיתי, ולא לשכוח בדרך כמובן שכבות חלשות. ואז אפשר להגיע לפתרון שהוא נכון כלכלית והוא נכון סביבתית. וזו רק דוגמה, זאת אומרת, כך אפשר בכל תחום, לא רק בתחום האנרגיה, כי ישנם תחומים נוספים שבהם צריך לטפל בבעיות. ובכנס אנחנו הולכים לדבר גם על הנושא של קרקעות מזוהמות, ששוב, העובדה שקרקע עומדת מזוהמת ולא ניתן לבנות עליה, יש לזה עלויות רבות. נכון שיש עלויות גם לנקות, אבל יש גם עלויות למדינה, מכך שהקרקע היא בלתי ניתנת לשימוש, ובמדינה צפופה כמו שלנו, עם בעיות דיור קשות, זה גם נושא שהוא נוגע גם לכלכלה, וגם לסביבה, וגם לתכנון, שצריך להביא בחשבון את כל העלויות. למשל תעש רמת השרון, שפה אנחנו מדברים על כך שיש מקום מאוד מזוהם, רוצים לבנות שם, ולא לוקחים בחשבון את הנזקים שיהיו אם תבנה שם, זה העניין של ראייה לטווח ארוך. ואם אנחנו מדברים בכלל על בנייה, אנחנו כובשים פה כל סנטימטר של אדמה. ועכשיו רק מדברים על תיקון של חוק הניקוז, כי פתאום קלטו שתהליך האיור המואץ יצר בעיה שבסופו של דבר אשקלון ורעננה והרצליה מוצפות. ראה איזה פלא. כן, ראה איזה פלא. למרות שיש כאן גם את האלמנט הזה מופעי הגשם אולי מופיעים בצורה שונה ממה שהייתה בעבר. כן, אבל את יודעת, ניקוז טוב, ניקוז שמתוכנן למקרי קיצון. זה מתכנן טוב, ככה עובד. מקומות שאינם מתוכננים כמו שצריך. זהו, שזה דבר שצריך לקחת אותו בחשבון. אז דיברנו על הקרקעות המזוהמות, אנחנו דיברנו על המשאבים, דיברנו על האנרגיה. מה המסר שאתם רוצים, המסר המרכזי שהייתם רוצים להוציא מהכינוס הזה? שמקבלי ההחלטות ייקחו את זה לתשומת ליבם. אני חושבת שהמסר המרכזי הוא בעיקרו שללא סביבה אין כלכלה. ככה דברים, בעצם אם מתייחסים אליהם כך, אפשר להבין שאתה בונה כלכלה יציבה רק אם אתה מביא בחשבון מלכתחילה גם את הנושא הסביבתי,
היות והעולם הולך לשם. אנחנו לא בודדים במערכה עם מערכת כלכלית נפרדת משלנו. אם העולם הולך לקראת זה שהוא מחפש פתרונות לתחבורה נקייה או לאנרגיה נקייה או למים, אנחנו חייבים להיות שם, גם בהיבטים של החידושים, גם בהיבטים של התכנון, גם בהיבטים של השתלבות בכלכלה החדשה. הרבה מקומות עבודה ישנים אולי יוחלפו באחרים, וכדי שמדינת ישראל תשרוד ותצליח גם מבחינה כלכלית וגם מבחינת איכות החיים, צריך להביא את נושא הסביבה ותכנון סביבתי לתוך השיקולים האחרים. כמובן, אם אנחנו מדברים על סביבה, זה נושא חברה, כי הכל, כמו שאומרים, הכל מסורג ומשולב. נכון. מתי יהיה הכינוס? הכינוס הוא ב-29 באפריל, ב-29 בפברואר, בהילטון תל אביב. ב-29 בפברואר, וזה יהיה בהילטון תל אביב, זה פתוח לכולם? בבוקר יש עלות, כי כמובן גם יש עלות גדולה מאוד לקיים את זה שם, בארוחות וכו', אבל המושבים של אחר הצהריים הם בחינם. בחינם. טוב, אז אנחנו נכוון את עצמנו ל-29 בפברואר, ושיהיה בהצלחה. דוקטור תודה רבה, אני בטוחה שיהיה מעניין. עירוניות מחוספסת כאתגר?